לא, אני לא צוחק. רגע, רק הוא לא יודע, זה בסדר. הוא לא יודע. ועכשיו יומיים ואתה מסודר. חזי! כן? חזי! כולם קוראים את זה. חזי! סליחה, רוצים להקליט. אנחנו מדברים. סליחה. לא הבנתי למה קוראים את זה. כדי שאנחנו נרגיש, קודם כל, קרן, מזל טוב. מזל טוב. בעלך גם הורס. עד 120. מזל טוב. אנחנו רצינו שנכיר קצת אחד את השני. בחיים הטובים. חשבנו שזה יהיה נחמד, כל אחד יציג את עצמו ויגיד מאיפה מכיר את קרן, ובאותה הזדמנות יגיד... כן, בדיוק. יגיד כמה מילים על קרן ואיחולים לקרן. אבל רגע, יש חוקים בזה. הסטטוס שלך, מה אתה עושה וכאלה? בוודאי, אולי בשנה. חופשי, כן, עכשיו, תלוי בזה. עכשיו, יש פה חוקים. מי שאומר את שמו, כן? שמו, מי הוא באיזה מילה אחת, אנחנו כולנו אומרים לו, אוהבים אותך. עכשיו? זה נקרא, איך היינו עושים את זה? כן, אוהבים אותך. למשל, בוא נעשה דוגמה עם חזי. חזי, תציג את עצמך. אני קוראים לי חזי. ומה אתה מי? חזי, לא חזי. חזי, ומה משהו עליך? מה אני? משהו עליך. שלומי ליגה לאומית. לא, משהו אישי עליי. אישי. כן. יש לך הרפס, משהו, תן לו. אוקיי, בוא נהפוך את זה, משהו שלא ידעתם עליי. אני מכיר את קרן דרך אימא ורדית, פעם ראשונה שאני פוגש את קרן, לעונג לי. אז אני לא אשאל אותך מה אתה יודע על קרן. לא יודע ממש כמעט הרבה. אוקיי, מה אתה יודע על ורדית? על ורדית אני פחות או יותר יודע, לא הרבה גם, אבל יודע. רגע, והחוק אומר, אוהבים אותך חזי. מאחל בריאות לכולם. יורן, מה קרה? בוא. לחיים. אוקיי, חבוד, מה קרה? בא בתור. תראה את קרן. אתה מפריע לי. הוא מקריא. סליחה, אני שומעת התלהבות בקולך. רגע, נדמה לי. כי אנחנו יש דברים רק שאנחנו לא דברים יודעים. טובים. אוקיי. לא בטוח שיש לך סיבוב. אבל מה הטובים? זאת אומרת, את לא תצאי מזה. מקסימה. אוקיי. רגע, כולם ביחד. אוהבים אותה. ואיפה צ'ייסון בסוף? חיים, ג'ייסר, בבקשה. אתה רוצה צ'ייסון וודקה? אני אייל. אני מכיר את קרן מזה שבועיים. מה הספקת להכיר בשבועיים האלה? שהיא יסודית. ומכיר אותה דרך ורדית, כמובן. אתה יכול גם להגיד על עצמך משהו. על עצמי משהו. הוא רווק מחפש בחורה. כל היום, אני מחפש, מוצא. אז רגע, כולם ביחד. אוהבים אותך. ונורא אפשר להגיד את הסטטוס. היא רוצה לבדוק אם זה מתאים לחברה שלה. אתה יודע? יש פוטנציאל. יאללה. ורדית. אהבתי את הפוטנציאל. אני? יש לנו היכרות ארוכה. בסוף אני אמצא. קרן ילדה מדהימה, נולדה ב2 בינואר. אתה עובר עכשיו מיון בקטלוג, שים לב. אני מעביר ברגעים סינון אלה. מאוד קפדני. לא רואים. ברגעים אלה אתה עובר מיון. כן, הוא מאוד פדנט. קפדני. פדנט מבחינת הבחורה אני לבד. ושיהיה לה גם... כן. תשמעי, אם היא לא, לא רוצה, אני זה מאמצת ללילה. אותך, כאילו. אבל יש דברים מעבר לזה, עצמאית, גם ליום. מדהימה, ואני אוהבת אותה. גם אנחנו אוהבים אותך, ורדית. חיים. בבקשה, הגיע התור שלך. אני יובל, אני מכיר את קרן מגיל 15 שנה. 15. יש מצב, מאז שאני מכיר גם אותו. בלימודים בתדמור. וואלה. וזהו. מה אתה יכול להגיד עליה? מאז אנחנו ביחד. לא ביחד, אבל ביחד. הם הספיקו להיות בארצות הברית, הם למדו ביחד בארצות הברית. כן. וזהו. מה הסטטוס? והכל טוב. הסטטוס רווק. רגע, היא לא שומעת. קרן, את לא מקשיבה למה שאומרים לך.
כן, הנה, אני יושבת. אני מכיר את קרן דרך יובל. הכרתי אותה במסיבת פורים בעצם. באה עם חברה, הם התחפשו תחפוש את מזל טוב. יש הוכחות. אוהבים אותך גילי, כל הכבוד. רגע, קרן, את לא בשליטה היום. רגע, אני נותנת לה לשתות. זה בסדר. גם לי לא, גם לי חסר. מה? תרגי. הוא מיד. אבל זה תלוי יותר מתוחכם. תראה אותה. כן? יפעת, סליחה, הדברים לא מתקדמים פה, בבקשה. אני אורם, ולי יש עם קרן היכרות מחודשת. חזי, אתה לא בזה. בהקשבה. לראות או לסדר? יש לו בעיית קשב וריכוז. זהו, אני... יורם. אז לי ולקרן יש היכרות מחודשת מלפני איזה 6-7 שנים כשהילדים שלנו... 6-7 שנים, אולי 3. 3? הזמן עובר מהר שנהנים. הגדול שלי והגדולה שלה היו ביחד בכיתה, ואז נזכרנו שאנחנו מכירים כבר 25 שנה, כי אני עבדתי אצל ורדי כשהייתי בבית. כולם היו בניי. וחבר שלי יצא עם קרן, אופנועים וכאלה. קרן? קרן? אני מכיר כשהיא הייתה בת 17. לפני המטפחת. אז בוא סליחה, זה מתחיל להיות מעניין. ספר על קרן כשהיא הייתה בת 17. אוהבת בחורים עם אופנועים. אוקיי. זה מה שמשך. סליחה. אז מה אתה אוהבת היום? זה היה לי, זה לא אני. הנה, תראו כמה דברים יפים אומרים על קרן. אז אנחנו אוהבים אותך, יורם. אוהבים אותך, יורם. חי. נראה לי שלקחת אותי בתור פרויקט לא מלכלכים במשפחה. תראי איזה דיפלומט. טוב. אני? עוד בתורה, רגע, אני בסוף. היית צריכה להתחיל לפעמים. נכון, אבל... בתור מטרת רישות אני בכלל לא מכירה אותו, טוב קראו לי. בדיוק, זה רק ילדה כאן כל מיני סמויה כזאת. אוהבים אותך כולם! אני אשתו של יורם, אני מכירה את קרן מלפני 3 שנים פלוס, שהילדים שלנו, תומר ויעל, לימדו ביחד בבית ספר, ועל ההתחלה נהיו חברים טובים, גם נולדו בהפרש של יום. ומה שאני יכולה להגיד על קרן, שהיא שם תקופת לב. זה מבחינתי מה שמציל את אוהבים אותך. רציתי להגיד הזדמנות של חטאים. טוב, יפה לי קוראים רות. אני מכירה את קרן בלוס אנג'לס. אחר כך הצלחתי להכיר אותה בארץ. יצאנו להרבה הרפתקאות יחד. ואנחנו מכירים דרך חיים המאמצת שלה, שהיא בעצם הסבתא המאמצת של הילדה שלי. זה בעיקר שאני אימצתי לאמא בגיל 6 בערך, שהייתי בורחת מהמועדונית שהילדים לא ישמעו. אז את איתה מגיל 6? לא, עם האמא המאמצת שלה. לי יש חברה טובה מאוד, שהיא בעצם חברה של בלוס אנג'לס. בדרכה הכרתי את קרן, וקרן אימצה אותה בזמנו לפני שהיא עזבה. זה שמעתי. וכשלי נולדה ילדה, אז היא הפכה להיות הסבתא המאמצת של הילדה שלי. ואז הילדה שלי בילדה של... ואז נפגשנו עם הבנות שלנו באותו גיל. ואז חזרתי לארץ, ואז החילוץ שלנו התחדשה.
והיא התהדקה והפכה להיות צופה בכל מיני קמפינגים וכל מיני דברים ששתי לבד. שזה הרפתקה כשלעצמה. הנה את רואה. אני מדווחת. אני אסיים. אז זה אני השנייה שסוחבת את הצידה. את הוואי. בבקשה, הגיע הזמן להגיד לה אוהבים אותי. ניר צוחק, מדברים ב-20 שנה, 25 שנה, אני זוכר את זה. סליחה, אז אולי תבוא לפה. זה לא, מה, אני לא יודע. יש לי בתינוקת. אז אני... לא לבוא. כתוב, לא אדום, מה? התאמתי את זה תקשיב, תוריד את המשקפיים. ראית את זה נשאר אדום. לא תמצא אותי. אז אני... הם קוראים לי ניר, מכיר אותם מהיום שנולדתי, עוד מעט 39 שנה. שמעתי, כולם חושבים 15 שנה, 20 שנה, אני מבין מהיום. אתה בגדול. אתה יכול לתת לנו איזה משהו מגיל שנה, שנתיים? לא, לא זוכר. סודות, משהו? אבל אני כן יכול לאחל. אני לא, אל תדאג, אני לא אגלה, באתי, לא זוכר. עכשיו אנחנו סקרנים. עכשיו אנחנו לא מוותרים. אבל אני כן יכול לאחל לך סוף נהדר שיהיה לך, אוהבים אותך. נהניתי לבלות איתך 40 שנה, ואני מקווה שעוד 40 שנה גם נבלה. סוף שמח, יותר רגוע, שקט, בכיף, בריאות ואהבה. מגיע לו! אוהבים אותך, ניר. גברת, בואי גברת, בואי תתקדמי. זאת ליאת. ליאת, בואי. ליאת היא חמודה. כן ליאת. אני מנסה עכשיו פעם לקרוא אותה באיזה גלגול, נראה לי גלגול אחר, שאנחנו מכירות. לא הרבה זמן, אבל הרבה. ואני מקווה שלאורך הזמן. תהי שלמה עם הדרך שלך. אוהבים אותך ליאת. קרן היא ביצוע. ניקל. הוא התמגנט אליו. כן. אתה חונכת. נו, יש מספיק אופן? בואי ניתן לך. רגע, אני מביאה. הסושי שעשית לנו. פרובידנס. ואני חוקר אותך בפרובידנס, עשית לנו סושי. אוהבים אותך נועה. כולם ביחד, היא אמרה דברים יפים. כן, בבקשה. אני שי, אני עם קרן מגן פלפלון. הכרנו בזה, הפגישה הראשונה שלנו היה בט"ו בשבט, ששתלנו ביחד בערוגה, היא הביאה ברוקולי ואני הבאתי חסה. שם נפגשתם. היה לנו מאוד טוב ביחד בגן, אז החלטנו ללכת ביחד לבית ספר סליזי. ובינתיים כיתה א' אנחנו מסתדרים, קצת... פה ושם. אחד ועוד אחד. נראה, אני מקווה שנמשיך לתיכון קדימה. אוהבים אותך שי. אוהבים אותך שי. זהו, הגיע הזמן של השיר. רגע. אופיר. קוראים לי אופיר. אני חבר של קרן מ-94. פגשתי אותה בתדמור. עשינו מסלול טירונות שם, ואחרי זה עברנו לסיירת בג'ונסון ווסט בארצות הברית. וואי. נכון. מה זה נשמע מפוצץ? כן. אני הייתי שותף איתה בדירה יחד עם ניבה, ואז מסיבות עסקיות הייתי צריך לעזוב לארץ והיא נשארה עם ניבה שם והמשיכה את דרכה יחד. וזהו, היא המשיכה לתואר שני, אני נשארתי תואר ראשון, אבל זה בסדר. מאז אנחנו מכירים, חברות טובה. מגיע לו? אוהבים אותך אופיר. אוהבים אותך חיים. נו, מה קורה? אני יפעת. היא גם הייתה איתנו בגן. אני גם הייתי עם שי בגן, עם נועה בגן ועם קרן בגן. רגע, מה את שנה כבר? היה סיפור קצר. אנחנו לא שומעים אותה.
ואני מאוד נבוכה, נורא קל לי אצלכם. אני יפעת, אמרתי, אני גם מהגן, מכירות מהגן, הילדים שלנו חברים, ואני אצא מזה, בזה שאני כתבתי את השיר. בגלל שאני כתבתי את השיר, אז אני אמרתי עליה המון דברים נורא יפים. עליה? כתוב בשיר. במקרה יש לי פשוט. קדימה. געת לי את הלב, זה לא נורמלי, מה שאת עושה לי, אני אותך כל כך אוהב. זה הזמן לרקוד, בדיוק הקטע הזה. הופה, הופה. הופה. אף אחד הסבר לזה, קרן שלנו הגיעה פה ל-40 כמו לסוס בבריכה, שולטת בכל העניינים. עם השמות שלה כולנו יחד נשקים, בעולם כולו אישה כמו קרן אלופה. זה לא נורמלי מה שאת עושה לי, משגעת לי את הלב. זה לא נורמלי מה שאת עושה לי, אני אותך כך אוהב. נורמלי זהו, את לי את הלב, זה לא נורמלי מה שאת עושה לי, אני כל כך אוהב. כן, כן, זה לא נורמלי. לקום, לקום, חבר'ה. חצי. לא מבין אותי, אני רוצה להיות לרובה. ניבה. קרן אלופה, זה לא נורמלי. בסדר, מה איתך? איפה את? מה מזג אוויר? כמה עכשיו שם? -4?